שלום כולם ותודה שאתם מצטרפים, כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום חמישי, 8 בספטמבר 2016. היום הירח כבר בקשת, מתחילים את הבוקר עם 150 מעלות לסרס, שיהיה מדויק בצהריים. זה זמן שבו אנחנו צריכים לשים לב מאוד לכמה אנחנו נותנים וכמה אנחנו מקבלים בתוך המערכות יחסים שלנו עם אנשים אחרים, ולא מדובר פה רק במערכות יחסים אינטימיות או חבריות, אלא גם במובנים של עבודה, גם במובנים שבעצם אינטראקציות של אנשים שאין לנו משהו שהוא לחלוטין אישי איתם. הירח נצמד לשבתאי במרובה לנפטון מאחר הצהריים ועד הערב. זה זמן שא' אנחנו יכולים לחוש בו חסרי ביטחון מהרגיל, אנחנו יכולים להיות קרירים מהרגיל, אנחנו צריכים לשים לב להיות אדיבים וחמים גם אל עצמנו וגם אל אנשים בסביבה שלנו, ולא להיות שופטים מדי ביום הזה. ואנחנו נרגיש את הטרנזיט הזה עד הבוקר. השמש בבתולה במרובה למרס, זמן שבו אנחנו יכולים לחוות קונפליקטים ומריבות, כל הימים הקרובים הולכים להיות כאלה. אנחנו צריכים לשים לב למצב רוח שלנו, אנחנו צריכים לשים לב לעצבים שלנו, ובמיוחד לשים לב בדרכים, לשים לב מתאונות. ובמערכות יחסים יש ונוס 150 לנפטון, אנחנו צריכים ללמוד לשים את עצמנו במקום מספיק נכון, בסדר העדיפויות שלנו, ולא להביא את עצמנו לכדי ויתור עצמי או ביטול עצמי, שיכול אחרי זה ליצור טינה כנגד הבן זוג שלנו או בת הזוג שלנו. אז לדעת לדאוג גם לעצמנו ולעשות זה בצורה נינוחה ושלווה וללא קונפליקטים ומריבות. תודה רבה שהקשבתם, ומי שרוצה או רוצים ללמוד איתי אסטרולוגיה התפתחותית, בנובמבר ייפתח קורס חדש, אני אשמח לשמוע מכם. כל הפרטים ליצור איתי קשר נמצאים בשקופית בסיום הסרטון. תודה רבה ולהתראות.